נרצה לשאול על הימים האלה של 10 ימי תשובה. נרצה לשאול לומר דבר על הימים של 10 ימי תשובה. עשרת ימי תשובה זה יום ראשון של ראש השנה, זה 10 ימי תשובה. אני רוצה לומר דבר. ראינו שהרבה נשמע אומר שאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא קרא את 10 ימי תשובה בסוף אלול? שאז כתוב תשובה השם להימצאות, ישוע השם להימצאות לרוב ביותו קרוב, ישוע השם להימצאות באלול, לרוב ביותו קרוב ל10 ימי תשובה שהם גבוהים יותר. לכאורה אם הקדוש ברוך הוא היה קורא את 10 ימי תשובה בסוף אלול, היה קורא לנו לפני יום הזה. כך שואל הבן איש חי. הוא מביא שם תירוץ, הוא כותב אחד התירוצים שהוא מביא, הוא אומר כדי שהאדם, אם 10 ימי תשובה היו בסוף חודש אלול, אז אדם היה אומר בסוף חודש אלול, לפני שנה לגדולותיה, תחל שנה וברכותיה, מה שהיה היה, עכשיו שנה חדשה שוכח את העוונות שהיו. שם הוא מביא יסוד שהאדם, גם אדם בעל תשובה, צריך לזכור את העוונות שלו תמיד, של כל ימי חייו, ולהתוודות אפילו העוונות ולארגונים קודמים. אנחנו שמענו גם שכל העוונות. וישבנו בגנו, גזרנו כל הבידויים שעושים, אדם צריך לכוון, גם אם הוא לא עשה את אותם עוונות, הוא יודע שלא עשה את אותם עוונות בחיים שלו, בידוי גלגולים קודמים הוא עושה את זה המון. זה גם על גלגולים קודמים. עכשיו אומר אנחנו באבותינו, אבותינו זה האב שלנו, זה הגלגול הקודם. כמו שהבן איש חי אומר, במה, נביא את הגמרא שהגמרא אומרת, במה היה מדקדק אביך, כביכול באיזה מצווה אביך היה מדקדק יותר מכל מצווה, כביכול באיזה תיקון בגלגול שעבר אביך היה מקפיד על זה. אני רוצה לומר עוד דבר. כן? רמב"ם בכל תשובה כותב שכל אדם צריך לבחור עצמו כבינוני. צדיקים נחתמים לחיים, שמשאים לגמרא, ובינוני תלויים ועומדים ב10 ימי תשובה. אם עשה תשובה, נחתם לחיים. הלך למי ששואל במקום, למה צריך לעשות תשובה? עושה עוד מצווה אחת, יכריע את הקו לקו זכות. רב חיים יטריף אומר שמעשה כל מה שדנים את האדם בשנה שעברה הוא שקול, הוא בינוני. אם הוא יעשה מצווה עכשיו בימים האלה זה לשנה הבאה, זה לא לשנה שעברה. כדי להפוך אותו חייב לעשות תשובה. הרב יונה כותב שתשובה זה מהות חדשה, שאדם צריך לשנות אותה כבריאה חדשה. אני רוצה לומר עוד דבר. עכשיו תרץ את זה אולי הרב עוד לא. כי אם נראה לי הרב מתכוון לתשובה שכל אדם יש לו עוונות וכל אדם יש לו זכויות. אבל הוא כותב שמה שכל אחרים, מי שיש לו זכויות הוא נמצא צדיק, אומר הרמב"ם, ומי שיש לו רוב עוונות נמצא רשע. אבל אומר הרמב"ם שמה אין שוקלים אלא בדעתו של אל דעות לפי איכות המעש. אז זה לא יעזור לאדם אם הוא יעשה עוד מצווה, כמו שהוא יודע באיכות העבירות שלו. יכול להיות שהרבה מצוות לא יכילו עבירה אחת. שיש אחד מאבד טובה הרבה. לכן אדם צריך לעשות תשובה על הכל, ולא די לו במצווה. ולרב צדיקים, כן? ולרב. אנחנו רוצים לשאול, המשנה ברורה מדהים אומר שכל המעשה ימי תשובה מתקנים יום ראשון, יום שני, יום שני. השאלה, איך הוא לראות בעשרת ימי תשובה? מה, לעשות העניות? אסור לעשות העניות. על פי הכוונה, ב10 ימי תשובה אסור לצום יותר משעה 12 בצהריים, יותר מחצות. אנשים חושבים 10 ימי תשובה לצום, לפי הכוונה לא. עד חצות היום אפשר לצום. וכביכול, ב10 ימי תשובה מתקנים את כל האכילות של האיסור והאכילות לא טובים והאכילות לתאווה שאדם אכל, ב10 ימי תשובה מתקנים את זה. ביום כיפור צמים, אבל ב10 ימי תשובה התיקון הוא לא על ידי צומות. 10 ימי תשובה התיקון זה לאכול ולאכול לשם שמיים ולאכול כמו שצריך ולא לאכול ברעבתנות ולא לאכול קדושים תהיו כי קדוש אני קדש עצמך מה מותר לך וכו'. אבל לא בתעניות אלא בהתבוננות ומחשבה וכו', לא בתעניות.
כן. למה עושים עסק גדול מכל נדרה? כל נדרה, מה? זה התרת נדרים. בזמן ממה שעשו מזה, זה כבר הרגשה שכאילו, הרגשה מאוד של הכנעה גדולה. מה מיוחד בכל נדרה? תכף נדבר זה. למי עושים התרת נדרים בכל נדרה? מה זה התרת נדרים של כל נדרה? תכף נרחיב בזה בבקשה. אני רוצה לומר עוד דבר. כן? אחד עושה תשובה על דברים של הרעיון, ממש בעיה, אתם יכולים להתאפר בדברים האלה, והייתי בסוף עיניים מחייש, דברים של הרעיון זה ממש תשובה מזה, זה תשובה ממש דברים, אחד עושה תשובה על זה, ממש דברים שאסור לחשוב עליהם. מה הפירוש? דברים של הרעיון, אדם צריך להגיד, חטאתי לערב בתשובה על החטא שעשה, ולא לשים את החטא למול עיניו. אבל ודאי שצריך לעשות תשובה על החטא, שהשרה יגיד עשיתי חטא, אבל זה עריות, אז אני לא אחשוב ואני לא אעשה על זה גם תשובה. לא. אדם צריך, דוד המלך אומר, חטאתי לנגדי תמיד, אדם צריך שהחטא שלו יהיה לנגדו כל הזמן. כן? שאלה, ראינו במקום של הסביבות קצת קשה לנו לדבר הזה, במקום שמספיק סובה, כן? כתוב שם מה ייתן לך האדם, ירשע אותי, קצת לא מילה ומתפלט. יש כאלה שחולקים לו לומר את זה. לא יודעים מה לא. אני רוצה לפרש את זה, רבי יהודה, תפרשו את זה. כביכול, אפשר לומר את זה שהקדוש ברוך הוא אדם מצד עצמו לא יכול לתת כלום. אפשר להגיד אולי כמו שהרמח"ל אומר, שלנו הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את העולם, כי מטבע הטוב להפש. הקדוש ברוך הוא עשה חסד לבריאותיו בכלל שהוא ברא, והאדם אולי מצד המעשים שלו, הוא באמת לא יכול לתת כלום לקדוש ברוך הוא. מה ייתן לך האדם כי ירשע או כי יצדק? אם הוא ירשע, אומר הרמח"ל, הוא לא יכול לתת חיסרון בקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא זה שלמות. ואם הוא יצדק, הוא לא מוסיף לקדוש ברוך הוא שום דבר. וחוץ מזה, הלא מילה והוא מפעליו, כל מה שהאדם הזה בכלל בא לעולם הזה, זה הכל חסד אצל הקדוש ברוך הוא כהטבה לאדם הזה. לתת לו את אותו חסד מצרי. לכן הוא לא מוסיף ולא מוסיף לקדוש ברוך הוא. טוב צדיק. אני רוצה לומר עוד דבר. כן? באבים מלכנו, אומרים נחום יסלח לכל עוונותינו. ואז אומרים נחום ברחמך הרבים כל שכן חובותינו. אז שמעתי מהרבה הרשויות, אם הם מחל כל העוונות, אז יש שרת חומר רבים קרו. מה ההבדל בין מחילה לבין סליחה? כתבנו את זה לפני שבוע וחצי בחידוש היומי. מה ההבדל בין מחילה לבין סליחה? מה ההבדל בין מחילה לבין סליחה? בחיים צדיק, מה ההבדל בין מחילה לבין סליחה? אדם שהוא מוכל לבן אדם מסוים, הוא החטא כנגדו, אני מוכל לך, אבל אין ביני לבינך. מחילה, פירוש, עשית לי רע, אני לא אחזיר לך רע, אבל זה בלב שלי. סליחה, פירוש, נסלח, נגמר הדבר. כמה אנשים היה ביניהם עניינים, אדם אומר, נניח את זה, לא נדבר על זה. זה נקרא מחילה. סליחה, פירוש, נגמר, סלחתי, אין כלום, זה חזר להיות כמו שהיה בהתחלה. אז לפי זה יבינו צדיק מה ששאלתם. אפשר להתפרץ בדבר שיש עוונות שאנחנו 10 ערבים זה בזה. ערב הוא חותם על השטר, על השטר. זאת אומרת, יכול להסתחק לעוונותינו את העוונות שלנו. אחרי זה בחוק רחמך הרבים תראה את השטרות שאנחנו חייבים, ערבים על אחרים. חזק. כן. למה? כי לפעמים זה חוצפה אחרי כאלה עוונות גדולים שעשינו לבקש סליחה בפעם אחת לא טוב. קודם מבקשים מחילה ואחר כך לבקש סליחה. אדם עשה רק כל כך לחבר שלו, הוא אומר אל תמחה לי, אל תסלח לי, אבל לפחות עכשיו אל תכעס עליי. קודם מורידים את זה שלב ראשון, ואחר כך באים לשלב שני. ועל פי זה יש את השאלה הידועה. כתוב שהקדוש ברוך הוא לא היה מוריד גשם ולא כך ולא כך אם לא נסלחו עוונותיהם של ישראל. והנה, ולא נמחלו עוונותיהם. הנה אנשים עושים עבירות ויורד גשם וכו'. איך זה? אלא אנשים, הקדוש ברוך הוא מחל, הקפיא את זה, אז יורד גשם. כן, רבי דוד?
גם בכל נדרה, בהתחלה אומרים שערו לנו ולכם ומחו לנו, בסוף מסיימים ונסלח כל עדת בני ישראל. כן. זה נראה. כן. בעשרת ימי תשובה מצד אחד גם מחליטים לנו על כל הדברים של השנה, גם הדברים הגשמיים, על כל הדברים. מצד שני, אנחנו על עצמי אני אומר, אני יודע מה עברתי השנה ואיזה דברים עשיתי השנה כדי שאני צריך לתת עליהם תשובה. כמו שהרב אמר שמתביישים, אז אנחנו, כמו הפסוק, אלוקיי בושתי להרים פנייך, אני מתבייש מצד אחד על התשובה שלי, איך יש לי זמן עוד להתעסק. מצד אחד מחליטים לי על כל הפרנסה שלי ועל הכל, ואני צריך לבקש על זה. מצד שני יש לי את התשובה שאני יודע שיש לי הרבה מה לעשות תשובה, וכמה שאני אעשה זה לא יספיק. איך אני... כמה שאני בא להתפלל על פרנסה או משהו כזה, ישר המחשבה בורחת, תדע מה יש לך לתקן. ודאי, אדם צריך לדעת מה יש לו לתקן, אבל זה לא קשור אחד בשני. קודם כל יסוד גדול. מתי שאדם רוצה שהשם ייתן לו פרנסה, בריאות או כל דבר אחר, אסור לבוא לקדוש ברוך הוא מיד ולהגיד ריבונו של עולם, אני רוצה בריאות, רוצה פרנסה, רוצה ורוצה. לא. אם אדם כך בא לבקש מהקדוש ברוך הוא, השם לא יענה לו על הבקשה שלו. אלא איך מבקשים? קודם באים לקדוש ברוך הוא, אומרים לקדוש ברוך הוא תודה על כל החסד שעשית לי, כל הטוב שעשית לי, אני מודה לך הקדוש ברוך הוא. אחרי שאדם מרצה את בוראו, אז יבקש על זה ועל זה ועל זה. אותו דבר בימים של פרנסה. חטאנו, אבינו, קשונו. אבל אם לא יהיה פרנסה ולא יהיה בריאות, לא יהיה לנו חיים. אז האדם ידע במקום שצריך לרצות את בוראו, לבקש מחילה, לבקש סליחה שמה לעשות את זה, ובמקום שצריך לבקש פרנסה בשביל החיים שלנו, בשביל המשפחה שלנו, בשביל ובשביל, יעמוד וכן יבקש. כן? היה דיבר שזה רק נדור, חס ושלום, אדם שפגע בחברו, באמת נהוג לפני יום כיפור, לבקש מחילה, שאלה תופס המחילה הזאת, יהודי עכשיו בא ואומר, מחלתי, הוא לא מוכל ממש בלב שלם. זה לא טוב. אדם צריך לעשות את הכל שחברו ימחל לו, לבקש סליחה כמו שצריך, וגם אדם אסור לו להיות קשה, בני ישראל רחמנים, ביישנים ובחסדים, וכתוב שאדם שמבקשים ממנו מחילה והוא מתעקש ולא סולח, הוא מהערב רב. אין לו נשמה של יהודי, אדם צריך לסלוח. ביום כיפור כולם צריכים לסלוח אחד לשני. וזה סימן, אדם שלא מוחל וסולח, מהערב רב. וכתוב בספרים הקדושים, ארי הקדוש אומר, שמתקרב יום כיפור, אם אדם משאיר שנאה ותינה בלב שלו על אדם אחר, אז כל התפילה שלו לא נכנסת, היא לא עולה לשמיים למקום גבוה, הוא מאבד את התפילה שלו. אסור, אדם צריך להיכנס ביום כיפור, נקי בלב על כולם, שלם בלב על כולם, בנחת על כולם, אסור להשאיר דבר רע בלב על אף אחד. מישהו שאל אותנו, מה כן מותר לשמור בלב רע על אדם? איזה דברים? האם יש מציאות שיש דברים שאסור לסלוח עליהם? מישהו שרוצה להרחיק אותי מהשם. מי אדם שמותר לו לסלוח לו ביום כיפור? מי אדם שאסור לסלוח לו ביום כיפור? ננסה לבאר ולומר, מי אדם שאסור לסלוח לו, שלא צריך לסלוח לו ביום כיפור? חוטא ומחטיא. חוטא ומחטיא, אדם שחוטא ומחטיא, אחד. מי עוד? מי זה? אדם שפגע, למשל, אדם בא ופגע באבותיך, הוציא שמע על אבא שלך, על סבא שלך, אין לך כוח לסלוח לו, כי הוא לא פגע בך. אתה תסלח לו, אבל משהו פגע באבותיך, אין לו כוח, אין לך כוח לסלוח על זה. מהו דברים שאסור לסלוח? אדם שמוסר את ישראל לגויים. מוסר, אדם שמוסר יהודים לגויים. הלאה, מהו אסור לסלוח? אפיקורס זה לא בעיה שלך, הוא אפיקורס לעצמו. לך, דברים שאתה יכול להגיד, אני לא סולח לך גם ביום כיפור. המלאק זה לא עניין שלנו, זה דבר שהוא, תמחה את זכר המלאק, זה דבר מודרת דורו. החפץ חיים כותב, בן אדם שרצה להחטיא אותי ולהרחיק אותי מהשם יתברך, להוציא את האדם מהדת, לאט לאט, אומר החפץ חיים, זה אסור למחול. טוב, מי עוד אנשים שאסור למחול להם ביום כיפור? אם קורא לו רשע, לא שומעים. אם הוא קורא לו רשע, לא שומעים. אם אדם קורא לחברו רשע, אדם שקורא לחברו רשע, מה זה רשע? למי מותר, מה זה מושג של רשע? למי מותר להגיד אתה רשע? מישהו
אז הגמרא אומרת, היורד לחיי חברו. מה זה יורד לחיי חברו? רבי אברהם יורד לחיי חברו, פירוש אדם שסתם בא ונכנס לחיים של החבר שלו ומזיק לו סתם. זה נקרא יורד לחיי חברו. אדם שיורד לחיי חברו, אתה חי חיים רגילים, חיים פשוטים, אף אחד לא מפריע לך, לא עשית רע לאף אחד, אתה חי בשקט, פתאום באדם נכפה לחיים שלך ומתחיל להפריע לך בחיים, זה נקרא יורד לחיי חברו. יורד לחיי חברו נקרא רשע. אדם שיורד לחיים של חברו, מותר לקרוא לו רשע, הוא נקרא רשע. כן? רצו לשאול, ערב רב זה גלגול לשמור לערב רב, שיש בו עוד פעם, ערב רב. אבל זה גלגול לשמור את הערב רב מהמדבר בדור שלנו. זה לא אנשים, כי ערב רב זה גלגול נשמה של ערב רב. כן. יש מציאות שבתוך משפחה כאילו זרע ישראל, כן, ערב רב, כן. וערב רב זה נשמה של ערב רב, ודאי. גם המגן אברהם אומר, המגן אברהם אומר שכל לילה שאנחנו יושנים הנשמה שלנו עולה לקדוש ברוך הוא, ויש אדם שעושה עבירות והנשמה שלו לא חוזרת אליו בבוקר, היהודית, וחוזרת אליו נשמה של גוי, והנשמה שלו היהודית נכנסת לאדם שהתגייר ונהיה יהודי, אליו הולכת הנשמה שלו. אז יש אנשים מסתובבים בתוך עם ישראל לפי המגן אברהם שהנשמה שלהם נשמה של גוי. אפשר להגיד עליו שמפניני הדת, אלה שנלחמים, כי יכול להיות שאדם חילוני שאומר חלל ותן לחיות, כאלה זיכוי ערבים, מתפללים להם שהציבור יתמיד. יש כאלה שנלחמים נגד הדת בפרסה, כן יפתחו חנויות חזיר, תינוקות של בית רבן, תינוקות של משפור. אין מאפיינים לערב רב לראות בהתנהגות שלהם? כבודו, יש אנשים שיושבים בתוך ישיבה ולומדים תורה מהם ערב רב. יש אנשים שנמצאים בתוך התורה ועושים דברים רעים שזה ערב רב. לעשות תשובה. אדם שרואה אדם צריך להיות פתוח בלב שלו לשמוע מוסר. יש אנשים שנסגרים על דבר ולא מוכנים לשמוע מוסר. אפשר לראות מה הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל. משה רבנו אומר 40 שנה עקות ודור, מה אומר? עם טועה לבבן. מה זה עם טועה לבבן? מה הפירוש של המילה עם טועה לבבן? בלב הם צדיקים מאחורי השם, במעשה לא צדיקים מאחורי השם. במעשה הם צדיקים, כולם הם צדיקים במעשה. אבל בלב שלהם לא הם הקדוש ברוך הוא. רבי חיים, עם טועה לבבן, הפירוש הוא, זה אדם שהמציאות של הלב שלו הוא טועה. המציאות של הלב שלו הוא טועה. הוא מקיים את המצוות, מקיים את המעשים טובים, מקיים את הכל, אבל המהות שלו בלב הוא טועה בכל התפיסת עולם שלו. יכול להיות אדם בישיבה לומד תורה, הוא ערב רב, עם טועה לבבן. הלב שלו טועה, המהות של החיים שלו, המהות של התפיסה שלו בחיים היא מהות תורה. וכאלה אנשים זה כמו זרע קטן שהולך וגודל, מתי שזה גודל מאוד רואים את הצרה שתמונה בהם. ממה זה נובע? שאדם לא מחפש את האמת? זה נובע מהרבה דברים. זה נובע, א', אל תקרא ונטמאתם בם אלא ונטמטמתם בם. אדם אוכל מחלות לא כשרים, מסתכל מהעיריות האסורות, הוא מתחיל לטמטם את הלב שלו עד שהוא מאבד את כל המהות של הלב שלו. קריאה בספרים חיצוניים, דברים לא טובים, הדברים האלה מאבדים את הנפש של האדם. בדרך כלל כל בן תורה שהוא קורא את הדברים האלו, הוא יודע, זה דברים ידועים שצריך להיזהר מהם, ראיות אסורות, ואכילות אסורות. יש דברים כולם מקפידים בזה? לא. זה מסוכן, והדבר הזה מדבק. וגם אפילו אדם שלומד תורה מרב עקום, שהפנים שלו מקולקל, אז הרב הזה זורע בנפש ובראש של אותם אנשים, תלמידים, זרעים עקומים וזרעים רעים. זרעים רעים, אדם שלמד תורה מרב שהוא לא הגון ולא ישר, אז הרי מה זה תורה? למה לוקחים את הילד שלומד א' ב' לרב צדיק, מקפידים שהרב של כיתה א' בחדר יהיה הצדיק שבכל הרבנים בישיבה, בחדר. למה? כי הרב של כיתה א' הוא זורע את האלף. אז כל מה שיש לו בראש א' נזרע לילד בראש א', ב' הוא זורע לילד בראש ב'. כל מה שיש לו בראש ב' זה נזרע בתוכו ב'. עכשיו רב לימד את התלמיד שלו תורה. אם הרב אמר את הדבר בפשטות, אבל יש לו סודות תורה גדולים על מה שהוא אמר, אז אותו תלמיד שמע מה שהרב אמר בפשטות, ובקלות הוא יגיע גם להשגות גדולות שנמצאים בראש של הרב שלו. למה? בגלל שזה נמצא בראש של הרב שלו, ובסוף הוא יגיע לזה. אבל אדם שנמצא אצל רב, שהרב אומר את הדברים ומדקלם אותם, ובפנים הכל מר ורע ולא טוב, ומחשבות רעות ודברים רעים, אז גם התלמיד יהיה לו מחשבות רעות ודברים רעים. יראת שמיים בישיבה רואים על פי התלמידים מה זה הרב.
כמו בית. אם רוצים לדעת איך האבא והאמא, תראה איך הילדים יהיו בעתיד. הילדים בעתיד הם הפירות שיודעים איך האבא והאמא חינכו אותם. כן? כמו שכבוד הרב אמר שאם רואים את התקציב שאמר שזה דרך תורה, סימן שגם הרב זה טוב. אבל היה לי כמה אנשים שהיה להם דעות משובשות לגבי זה דבר, אבל מתנהגים לא בדרך ישרה. כשניסו להסביר אנשים אחרים שלא ישמעו את הרב שלהם, של אותם אנשים טועים, אמרו לו, הרב צדיק, התלמידים לא הבינו אותו נכון. זה קורה מזה הרבה. זה נכון שצריך לאחוז את זה? לא, חס ושלום. אם יש תלמיד שפתאום עזב ישיבה והלך ונהיה לא טוב, אז לא נאמר הרב לא טוב, לא, חס ושלום. הרבה תלמידים מופיעים דברים שהם נגד דרך הרבנים הישיבות. אי אפשר מזה ללכת, ואפשר להגיד על תלמיד מובן שכל היום יושב ולומד אצל הרב, אצל אותו רב תורה, אי אפשר לומר את זה. היום כבר אי אפשר להצביע ולומר כך את הדברים. אי אפשר כך לומר. אולי אפשר להגיד לנו דווקא באלה שלא שרים מן הדרך אפשר לראות את אבל גם צריך ישיבה שצריכה, התלמידים צריכים לדעת, לשמוע וללכת, מה שהרב זורע בהם, זה מה שצריך להיות בהם. אדם מעצמו, כאילו הסינון, אני מפחד, פעם שאלתי שאלה מישהו, יש אנשים מסוימים שאני יודע שהם תלמידי חכמים ועומדים לכבודם, אני לא תלמיד חכם, אבל אני רואה שהמידות שלהם הן לא תואמות את המעמד שלהם, האם אני צריך לעמוד לכבודם או לא. מצד שני הרגשתי שאני... יש אנשים מסוימים שהם כדמות רבנית, כולם עומדים לכבודם. אני פחדתי שאם אני אתחיל לסנן, לזה אני אעמוד, לזה אני לא אעמוד, אתחיל לדבר על רבנים. כל אדם שנקרא תלמיד חכם צריך לעמוד. מצד שני, אבל אני לא רוצה לקבל ממנו, כי אני רואה שהפוך אל תקבל ממנו, אבל תעמוד. תעמוד, תכבד את כולם, אל תפגע בו. אתה לא יודע, גם אם ראית תלמיד חכם שחטא, אל תערער אחריו שמעשה תשובה. כן? לגבי אחת לימוד תשובה, מרן בסימן רש כ"ה, תשובה, מי שלא פגש את חברו חודש, שראה אותו, נראה שהחיינו. אם ראה אותו שנה, מברך מחיה אמיתי, מברך מחיה אמיתי. המשנה מובא מסביר, לכאורה, מובא, למה מחיה אמיתי? כיוון שעבר עליו ראש השנה וכיפור, והוא חי, זאת אומרת, שאנחנו נבין, צריכים להבין, זאת אומרת שלכאורה, ככה אני מבין, שראש השנה כיפור, זה לא שהשם מעריך לנו את החיים. כאילו, גוזר עלינו מידה, ועושה לנו עכשיו טובה, זה תשובה, מחיה אותנו בחזרה. כך אפשר. אבל אצל ספרדים, כל הברכות האלה, זה בעיה עם הגידים של מלכות. כל הברכות האלה של ברכות הריח וכו', הם ברכות הראייה. אצל ספרדים זה לא פשוט שצריך ללכת עם שם מלכות. כן, אנא צדיקים. תודה רבה, בגמרא ביומא. הגמרא שם אומרת שהיה מעשה עם רב, המעשה שפעם הרב סיפר על רב, והיה איזה טבח אחד שחטא כנגד רב, ורב הלך לבקש ממנו סליחה בערב יום כיפור, והגמרא אומרת שרבונה ראה אותו בדרך, אמר רבונה, רב הולך להרוג את הטבח. וככה הוא הלך לבקש מחילה, הוא לא רצה לסלח לו, אז הוא לקח עם הסכין ואף לו עצם משהו חתיכת בשר, פגע לו בגולגולת ומת. לכאורה הרב, לומדים מהגמרא, שאם אדם גדול הולך לאדם קטן לבקש ממנו מחילה, והוא לא יסלח לו, זה סכנה כלפי אותו בן אדם. האם הרב מותר ללכת לכתחילה לבן אדם שיודע שיש לו סכסוך עם בן אדם שהוא פחות ממנו לכאורה, ולבוא אליו לכתחילה בכוונה שהוא יודע שהוא לא יסלח לו, וכדי שהקדוש ברוך הוא יעניש אותו? לא, אסור, ודאי שאסור. כפי שהקדוש ברוך הוא יעניש אותו, הוא הולך לבקש מחילה בפשטות. אבל סוד גדול, כל אדם שמישהו נענש בגללו, אפילו צדיק, לא יזכה לו במחיצת הקדוש ברוך הוא. אדם אפילו צדיק שמישהו עשה לו רע, והוא נענש בגלל שהוא עשה רע לצדיק, אז אותו אדם שבגללו נענשו אנשים לא יזכה להיות במחיצת הקדוש ברוך הוא. ככה הגמרא אומרת, אין, הקדוש... זה לא בקטע שלי. משום שהתורה הקדושה אומרת, בזמן של התנאים הגדולים, אפילו אדם חיה לא הייתה טורפת אדם באזור של רב, לא הייתה נראית קשת בענן. אין מציאות, רב צריך שיהיה טוב, שלא יהיה רע. הגדולה של רב שלא נהיים אסונות. הגדולה של רב שנהיים זכויות ודברים טובים. הרב, אז מה לא בשום לא יודע בגבירים, שהוא שין עליו, הוא מת בגללו, בגלל שהוא צייר אותו. הוא ראה עדיין את בעולם, הוא מת בגללו.
מציאות הראשון ברוחי, אפשר להגיד את רבי שמעון בר יוחאי. כי פה זה היה דבר אחר, כי רואים מציאות מצד שני שאצל רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה קשת בימיו, כי הזכות שלו עמדה עם כולם, שכולם היו לטוב. אבל אותו אדם שהלך ומסר את עם ישראל, הקפיד עליו ומת. ואפשר גם לחשוב ולהגיד גם על משה רבנו ועל קורח. שמה? קורח הרי וקורח הוא נהנס... אבל צריך לעשות הבדל בין מה שקרה עם משה רבנו, בין מה שקרה עם רבי שמעון בר יוחאי, לבין מה שקורה בדברים אחרים. מה שקרה עם משה רבנו ורבי שמעון בר יוחאי, זה היה דברים של כלל עם ישראל. משה רבנו הקפיד על קורח ועדתו שמתו, על אותו מצרי שהרג אותו, נתן עיניו בו ועשה עוגה לעצמות, כי הוא הזיק לכלל עם ישראל. ברגע שיש לי בעיה איתך אישית ואני מקפיד עליך ואתה מת, אז אני לא אזכה לראות במחיצת הקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שמקפיד עליו כי הוא מזיק לכלל עם ישראל, זה משהו אחר לגמרי. קורח ועדתו זה לכלל עם ישראל. המצרי שהיה מדבר לשון הרע על בני ישראל ומכה, זה על כלל עם ישראל. רבי שמעון בר יוחאי זה על כלל עם ישראל. יהודה בן קרים הלשין על כלל עם ישראל. אבל ברגע שיש עניין שרב מקפיד על אדם כי הוא פגע בו באופן אישי, לא יזכה לראות במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אפילו רואים רבי אלעזר שבא לבית שלו ואמר לאשתו אמא שלום שהתלמיד הכי טוב שלו ימות השנה. שאלה אותו למה? הוא אמר לה, הוא ראה הלכה בפניי, הוא ראה הלכה בפניי חייב מיתה. באמת באותה שנה. אז גם פה למה? אלא מה שהוא ראה הלכה בפני רבי אלעזר, הוא גרם לכל התלמידים ירידה באמונה ברב, בדבקות ברב, גרם ירידה לכולם, הוא לא פחד מזה. דבר שהוא נזק לכלל מותר, נזק לפרט אסור. שמה? ומה רואים היה סיפור של רבי יוחנן שגם הוא נפטר? הוא לא החזיק מעמד ונפטר. יש לו בזהב הרב שהצדיקים מוכן, אבל משמיים לא מוכנים על דברו של הצדיק. זה כמו הסיפור עם רבי יעקב אבוחצירא, שהלכו אותו והוא אכל את העוף בידיים, צחקה עליו בעלת הבית והפכה לכלב. הוא אמר לבעל הבית, אני בכלל לא ידעתי, אני מחלתי לה בלב. אבל משמיים לא מוכנים על כבוד הצדיק, והפכו אותה לכלב. ואז הוא התפלל עליה והפכה. הבעיה של רבי יוחנן וריש לקיש, אמרנו אותה כמה פעמים, שכל אדם יש לו את הצינור שהוא הרב שלו מהשמיים, ובלי הצינור הזה אין לו חיות. רבי ריש לקיש, מי היה הצינור שלו? רבי יוחנן. וברגע שהוא דיבר לו טוב על הצינור הזה, לא היה לו מהות של חיים יותר. מה ריש לקיש אמר? פעם נקראתי רבי וגם היום אני נקרא רבי. פעם בספר בשמיים כל אדם כתוב מה יהיה, נקראתי רבי. אז הוא אמר לרבי יוחנן, גם אם אתה לא היית, אני גם הייתי רבי. על זה רבי יוחנן הקפיד עליו. כי בכל אמר לרבי יוחנן, גם אם אתה לא היית מחזיר אותי בתשובה, מישהו אחר היה מחזיר אותי. זה רבי יוחנן לא מחל, כי הוא היה הצינור שלקרב אותו לקדוש ברוך הוא. הוא חתך את הצינור שלקרב אותו, לא היה לו חיים יותר. אולי נתחיל קצת לדבר. עכשיו הסרט ימי תשובה זה זמן שעושים כפרות. זמן של הכפרות זה דבר מיוחד ביותר. מקפידים לעשות כפרות, מותר לעשות בכל הסרט ימי תשובה כפרות של ערב כיפור. גם צריך לדעת, אדם שיש לו בעיה בכל ימות השנה, גם כן אפשר לעשות כפרות. כמו שעושים כפרות, זה חליפה וכו', כל ימות השנה גם עושים כפרות. אבל הזמן הטוב ביותר זה הסרט ימי תשובה. הזמן הטוב ביותר בעשרת ימי תשובה, מתי זה? זה ביום האחרון של הסליחות, בלילה, כמו מחר בלילה, אבל אחרי הסליחות. אנחנו עושים את זה תמיד לפני הסליחות, לפני שהולכים לכנס באשקלון, לשיעור אנחנו עושים את הסליחות, את הכפרות בישיבה. אבל הטוב ביותר לעשות את הכפרות אחרי הסליחות, לקראת השמורות הבוקר, אז לעשות את הכפרות. וצריך לדעת, המשקל של הכפרות יש לזה משקל גדול ביותר. טוב לעשות כפרות דווקא בתרנגול. אפשר לעשות גם בכסף, אבל טוב יותר בתרנגול. למה בתרנגול? יש בזה כמה סוגות. סוד ראשון זה כביכול כמו שעיר המשתלח. תרנגול שעושים בו כפרות זה כמו שעיר המשתלח. כמו שביום כיפור היו לוקחים שעיר המשתלח ונותנים את זה לשטן, גם כביכול התרנגול זה שעיר המשתלח שנותנים את זה לשטן. ועוד דבר, כתוב בספרים הקדושים, מתי שאדם עושה את הכפרות, אדם יחשוב בדעתו. הרי מה עושים לתרנגול? 4 מיטות בדין, חולקים אותו, מורידים לו את הראש, זורקים אותו. 4 מיטות בדין עושים לתרנגול.
כל 4 מיתות בדין זה מה שעושים לתרנגול. מתי שעושים את זה לתרנגול, האדם צריך לחשוב בדעתו ולומר, זה מה שהייתי צריך לעבור השנה, 4 מיתות בדין. מתי שעושים את זה לתרנגול צריך לחשוב, זה מה שהייתי צריך לעבור, וזה כפרה עליי, ובזה, בזכות זה, כל מה שצריך להיות לי יעבור על זה. למה דווקא תרנגול? כי הגמרא קוראה לתרנגול גברא. הגמרא קוראה לתרנגול גבר. אז כביכול גברא, גבר, אחד תמורת אחד. התרנגול תמורתו. איך אומרים הכפרות? מי יגיד לנו את הכפרות? זו חליפתי, תמורתי, כפרתי. לא, טעות. לא זו חליפתי, זו כפרתי. לא זו. פעם אחת, זו חליפתי, כפרתי, תמורתי. ראשי תיבות שזו חליפתי, תמורתי, כפרתי, מה ראשי תיבות? חתך. מה זה חתך? השם חתך. מה זה חתך? זה חתך, זה השם של המלאך הממונה על החיים. חתך זה השם הממונה על החיים. פרנסה זה דיקרנוסה, הוא המלאך הממונה על הפרנסה. המלאך הממונה על הפרנסה, על החיים, זה חתך. אז לא אומרים זה חליפתי, זו תמורתי, זו כפרתי, לא צריך את זה. זו פעם ראשונה, זו חליפתי, תמורתי, כפרתי, חתך. ולכוון מתי שאומרים את זה חתך, ולא זה כפרתי, זה חליפתי, זה תמורתי, לא אז זה הוא חותך את האותיות שצריכים להיות, את הראשי תיבות חתך. לכן, שיהיה ברצף אחד, כפרתי, חליפתי, תמורתי, חתך, שזה ולכוון בראש, זה המלאך הממונה על אריכות הימים. וצריך, מתי שעושים את הכפרות, יש מצווה גדולה שהיא מצוות כיסוי אדם. מצוות כיסוי אדם היא אחת המצוות החשובות ביותר. הגמרא אומרת, כמה עולה מצווה של כיסוי אדם? 10 זהובים. הגמרא אומרת שאם מישהו הלך ולקח למישהו את מצוות כיסוי אדם וכיסה, מחייב אותו 10 זהובים לתת לו תמורה שהוא לקח לו את המצווה. מי מצווה במצוות כיסוי אדם? השוחט, אנשים לא יודעים, השוחט. אז לפני, מתי שעושים כפרות, אדם ילך לשוחט ויאמר לו, בבקשה תיתן לי אני לעשות מצוות כיסוי אדם. אני רוצה לעשות מצוות כיסוי אדם, ומתי שהשוחט יסכים, לפני ששוחטים את התרנגול, אדם ילך ויאסוף קצת חול בצד, ויאמר שהוא אוסף את החול הזה בשביל מצוות כיסוי אדם, יכין אותו בפה, יכין הכנה בפה שהוא עומד לעשות מצוות כיסוי אדם, יעשה הכנה בפה, ויעשה הכנה של החול מוכן למצוות כיסוי אדם, ואחרי שהשוחט גומר לשחוט, צריך לחסות, לברך את הברכה ולחסות את כל אדם שלא יישאר אף רבב שרואים מהאדם הזה. וצריך לדעת יסוד גדול. כל מצווה שעושים, שהמצווה הזאת קשורה בחול, היא מתקנת על מידת היסוד. כיסוי אדם זה מתקן על מידת היסוד. אדם שחס ושלום חטא במידת היסוד, כיסוי אדם מחפר על מידת היסוד. אותו דבר, ברית מילה, את העורלה של הברית מילה מכסים בחול. מה מכסים בחול? מידת היסוד. מכסים את מידת היסוד. כל דבר שהעניין שלו עם חול, עם אדמה, אדמה זה תיקון של מידת היסוד. צריך להקפיד הרבה, צריך להיזהר, אנחנו רואים את זה כל הזמן. השם ישמור, המחשבים והאנשים הלא טובים שעושים כישופים, לוקחים את העורלה של התינוק ועושים בזה כל מיני דברים של כישופים. וצריך האבא להקפיד, מתי שיש ברית מילה, לא לסמוך על המועד. אפילו שכל המועדים טובים וחכמים, האבא ייקח את העורלה והאבא ידאג לקבור את זה באדמה. כי אם לקחו את העורלה ועשו בה דבר לא טוב, כישופים ודברים, כל החיים מזיקים לאותו ילד. ילד גודל, יש לו תאווה של עריות, יש לו כך, יש לו כך. מי יודע בעורלה שהוא היה תינוק, מי לקח אותה, מה הסבא ומה, איזה דבר הסבא. וגם היום יש סגולה שאומרים לאנשים, אישה שלא יולדת ילדים, תיקח עורלה ותבלה, זה אסון גדול, אסור לעשות את זה בשום פנים ואופן, זה עושים נזק לילד הזה לאורך כל החיים. מי שעושה את זה עושה נזק היום ונורא לאותו ילד. צריך לקחת את העורלה ולקבור אותה בחול. שמענו השם ישמור שמוכרים עורלה $20,000, $15,000. יש מסחר היום בעורלות, כי יש בדבר הזה כוח שאנשים עושים מזה דברים אסור, איסור מוחלט. אני רוצה לומר עוד דבר. לא, מבקשים מהשוחט. מבקשים, אדם שהלך וגנב לשני את כיסוי אדם, כן, צריך לשלם לו, זה מצווה. אדם שעושה כפרות לאחרים, אז קודם כל תעשה כפרות לעצמך. קודם כל תעשה לעצמך כפרות,
ואחרי שתעשה לך, תעשה לאחרים. קודם אתה תהיה אחרי כפרות, ואחר כך תעשה לאחרים. ולא שאתה תהיה לפני כפרות ותעשה לעצמך בסוף. קודם אתה תעשה לעצמך כפרות, ואחר כך תעשה לאחרים כפרות. וכך כתוב אצל הכהן, וכיפר בעדו ועד ביתו. קודם בעדו, קודם תעשה לך כפרה. קודם בעדו, אתה תעשה קודם לך כפרות, ואחרי שתעשה בעדו ועד כל הכלל ישראל. אני רוצה לומר עוד דבר. עכשיו כמה אנשים על תרנגול אחד? מה? כמה אנשים על תרנגול אחד? כמה מסכן התרנגול יכול לקחת? כאילו בחורי ישיבה שקשה להם ההכנסה, לקנות בחורים לישיבה ולעשות להם על תרנגול. יעשו בכסף, יקנו. הארי הקדוש היה מקפיד לעשות רק בתרנגול כפרות. הארי הקדוש היה מקפיד רק בתרנגול. מה? מאות על מה? כמה עולה תרנגול? טוב, הנה, אז הנה, יקנה תרנגול ויעשה. כן? אישה מעוברת אחד אלה, אחד אם זה בן, אחד אם זה בן. וגם אם עושים את האולטרסאונד, יודעים שזה בן לא. אפילו שהמכשיר אומר שזה בן, לא סומכים על זה. עושים כך וכך. אפילו שיודעים שזה בן או בת, עושים כך וכך. כן? כבוד הרב, לגבי מה שהרב אמר עם התרנגול והכפרות, הרב אמר לנו במנהטל לגבי שהרב אומר, לגבי הכפרות שאדם אם ייתן את זה לעניים, הוא יכול לתת את העבירות שלו לעניים, אז שיהיו יכולת רואים את התרנגול. שמה? הרב אמר שהרב אמר, עליו השלום אמר, שלא ייתן את התרנגול הזה לאנשים אחרים, שלא ייתן את העבירות שלו לאנשים. מה צדיק? הרב אמר שהרב אמר עליו השלום, אמר שאת הכפרות לא ייתן לאנשים אחרים, כי יכול שהוא ייקח את זה לעצמו, לא ייתן את העבירות של האחרים, שלא ייתן לאחרים. כבוד הרב? כן. לכאורה יצא מזה גם כולה. לפי מה שהרב אמר לגבי האולטרסאונד, שהאולטרסאונד לא תופס לכן תיתן 2, לכאורה אישה הרב לדעת שהיא מעוברת בשלישייה או בתאומים, או בשלישייה למשל, היא לא צריכה לתת כנגדה וכנגד 3 ילדים שיש לה בבטן. לכאורה היא מעוברת באחד, למרות שהאולטרסאונד אומר יש פה 3, היא מעוברת באחד, ואז ייתן אחד לתרנגול, אחד תרנגולת, אז יצא אחד שהוא חסר הרב. זה כבר לא צריך אולטרסאונד אם יש 3, זה מרגישים שיש 3. זה לא צריך, זה נראה. ומה עושים עם התרנגול? לוקחים את הכבד ואת הבני מעיים של התרנגול וזורקים את זה על הגגות. למה? משום כמה דברים. דבר אחד, השולחן ערוך אומר בגלל שאנחנו כביכול אומרים עכשיו אנחנו רוצים יותר לעבוד על עצמנו על חסד, שיהיה לחיות אחרים לאכול. אבל הדבר העיקרי, למה זורקים את המעיים ואת הכבד של התרנגול של הכפרות? משום שהתרנגול, רוב האוכל שלו זה מגזל. התרנגול כל היום מסתובב ואוכל גזל. כביכול זה גזל, מהר זורקים את זה, לא משאירים את זה. לכן המעיים של התרנגול והכבד זורקים את זה על הגגות, שיקחו את זה, לא משאירים את זה. את מה? מה שלא אוכלים מלך, מה זה מלך? מוח לב, כבד. לא אוכלים את זה כי זה קשה לשכחה. מלך מקפידים לא לאכול כי זה קשה לשכחה. יש הרבה מכשולים בתקנות הרב בשחיטה וכל התהליך הזה. אנחנו מסתדרים עם תרנגולים. הסבות שלנו עשו בתרנגולים, הסבות של הסבות שלנו. אנחנו נמשיך לעשות בתרנגולים. נו צדיקים. משליכים משום כמו סקינה. זה אחד מהרבה מיתות בדין. אבל ודאי לא לקחת את התרנגול ולענות אותו. צריך גם צער בעלי חיים, להיזהר צער בעלי חיים בכל הכוח.
לפני שאדם עושה מצוות כיסוי ידם, ייטול את הידיים. כל מצווה שאדם עושה לפני, ייטול את ידיו. זו מצווה חשובה וטובה, ייטול את ידם לפני. מישהו רוצה עוד לשאול לומר דבר על כפרות? היום כתבנו בחידוש היומי, שפעם הלך אחד החסידים לנועם אלימלך, אמר לו, רבי, אני רוצה לראות אותך עושה כפרות. הנועם אלימלך אמר לו, אני עושה כפרות כמו כולם, אין לך משהו מיוחד לראות אצלי. הוא התחיל ללחוץ את הנועם אלימלך, חייב, אני רוצה לראות איך הרב עושה כפרות. הרב אמר לו, לא, לך לאיזה כפר, יש שם אדם, תראה איך הוא עושה כפרות. הלך אותו אדם לכפר, שאל את השם של הנועם אלימלך, אמר לו, אותו אדם היה לו בית מרזח של יין, של גויים. נכנס אותו אדם לבית מרזח, הוא רואה יהודים שהוא אחראי על הבית מרזח, וכולם שם שיכורים וכו', הוא ישב בצד. הגיע שעת חצות לילה, אותו בעל בית מרזח אמר לכל הגויים לצאת. כולם יצאו, היהודי נשאר שמה. אמר גם ליהודי, לחסיד, תצא. החסיד אמר לו, בבקשה, אני יהודי אח שלך, תן לי לישון פה, אין לי איפה לישון. הסכים בעל הבית מרזח, והיהודי החסיד ישב בצד, ראה מה הוא עושה. אותו בעל בית מרזח קרא לאשתו, אמר לה, תביא לי את הפנקס. הביאה לו את הפנקס. התחיל לקרוא בקול, ריבונו של עולם, תסלח לי, השנה רימיתי במחיר. עשיתי כך ועשיתי כך ועשיתי כך. הוא מנה כל העוונות שהוא עשה השנה. הוא אמר למנות וביקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. הוא אמר לאשתו, תביא לי את הפנקס השני. הביאה לו את הפנקס השני. הוא התחיל לקרוא, הקדוש ברוך הוא, השנה מס הכנסה באו אליי, למה עשית לי את זה? השנה נשבר לי הרגל, למה עשית לי את זה? השנה קרה לי כך, השנה קרה לי כך. התחיל למנות כל הבעיות שקרה לו השנה. אמר לקדוש ברוך הוא, אני חטאתי לך, אתה חטאת לי. נשים את שתי הפנקסים ביחד, אתה תסלח לי ואני אסלח לך. אותו חסיד חזר לנועם אלימלך, סיפר לו, אמר לו הנועם אלימלך, אצל הקדוש ברוך הוא, הכפרת עוונות הזאת, הסליחה הזאת, זה היה הדבר הגדול ביותר. זה הכפרות הגדולות ביותר שהיה. תמימות, להיות תמים עם הקדוש ברוך הוא. אותו אדם החזיק פנקס, מה רע שהוא עשה לשם ומה רע שהשם עשה לו חס ושלום. אדם בתמימות, הקדוש ברוך הוא מקבל את הדברים של התמימות של האנשים. אפשר להיות תמים בכוונה או שזה משהו נולד בטבע? כבודו, ודאי שיש אנשים שעושים את עצמם תמימים בשביל להרוויח. יש אנשים שמתי שיש משהו יותר מדי חכם, אומרים אנחנו ניכשל בזה, עושים עצמם לא מבינים. זה רמאות, זה לא תמימות. אבל אדם שעובד על עצמו להיות תמים, כמו יעקב אבינו. מצד אחד רואים יעקב אבינו היה ערמומי גדול ביותר, אפשר להגיד ערמומי, אבל מה שלבן עשה הוא התחכם איתו, ומה שעשיו עשה הוא התחכם איתו. ומצד שני איך הקדוש ברוך הוא קורא לך, התורה קורא ליעקב, איש תם, איזה תם? איזה תם? הוא היה יותר חכם מלבן, איזה תם? אלא מה? מתי שצריך להיות, כמו שצריך להיות, לעמוד על שלך, תהיה כך. מתי שאתה צריך להיות בדברים של השם, תהיה תמים עם הדברים של הקדוש ברוך הוא. מה? זה אמונה, שלם, לא מערב, מה אתה אומר? מה שאומר רבי יובל, היה צריך שתיסע לחג לניו יורק, להיות עם הישיבה. אדם צריך להיות עם אשתו, אדם צריך להיות עם המשפחה. תמים זה קם והולך. הרב אמר, אני תמים עם השם, אני רואה את הקדוש ברוך הוא מול עיניי. זה נקרא תמים. יש אישה, חודש תשיעי, עומדת ללדת, תמים עם השם. זה נקרא תמים עם השם. אז מה, אתה תמים? אתה לא תמים, אתה חכם, יודע להתווכח, יודע לעמוד על שלך בלימוד. אתה לא תמים, אבל בדברים של השם אתה תמים. אמת או לא רבי חיים. זה נקרא תמים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא עם כולם, עם השם אלוקיך. אם יקש תתעקש, אם תיתן תתפתל. מי שישחק איתך כל משחק תהיה מוכן למשחק. אבל בדברים של השם תהיה תמים, תמימות גדולה ביותר שאין כדוגמתה. חשבתי על זה, וחשוב בפרקי אבות שרבי יוחנן בן זכאי אמר תלמידים שלו איזה דרך טובה שנקראת באדם. ואז הוא אמר, רבי עזב בן ערך אמר לב טוב, ורואים מכאן שאפשר לקנות לב טוב. אם הוא אמר להם לכולם שתדרכו בדרך הזאת, ואז תקנו את הכל, יש מאמינה שאפשר לקנות לב טוב. זה בעצם זה התמימות. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תהלך לפניי ויהיה תמים. מאמינה אתה יכול להוסיף תמימות עוד. זה רב? כן. הרב אמר שתמים זה מה שהרב אומר ומה שעושים. מה שקשור לקדוש ברוך הוא ללכת תם עם השם. עכשיו מצד שני אדם שהוא לא רווק, הוא בעל משפחה, הוא לא צריך להיות מחושב, כאילו אני את עצמי זורק. בראש השנה זה להיות מחושב, לא לנסוע. זה דבר שלא עושים אותו. אני מדבר על דבר של... בוודאי לא גבי מחלוק ולא אחרים. זה דבר שלא עושים אותו. משום שזה לא דבר שעושים אותו. אדם צריך להיות בבית שלו, במשפחה שלו,
רבי נחמן היה קודש קודשים, אבל מה שזה נהיה זה דבר שלא עושים אותו. זה לא נקרא תמים עם השם, זה לא נקרא תמים עם השם. אני מדבר על החלטה של חיים, לשנות חיים. בדבר כזה, כאילו לא צריך לקחת שיקולים משפחתיים. תסבירו לנו מה צדיק, אנחנו רוצים לשמוע מה. מה, בדוגמה למה שדיברנו עם הרב בראש השנה. כבודו רואה שאנחנו לא אמרנו ולא דיברנו על זה עוד פעם, כי חשבנו שזה עוד לא. לא על זה, אני שואל האם מבחינתי צריך להיות לי שיקולים או לא צריך להיות לי שיקולים. ברגע שיש לאדם אישה, והאישה היא שותפה של האדם, אדם צריך לקחת את דעת של אשתו. אדם לא יכול לבוא ולומר, אני החלטתי היום להיות תמים עם השם ולעשות כך וכך, לעזוב את אשתי וללכת לגור במקום אחר, להיות תמים עם השם. זה לא נקרא תמים, זה נקרא אדם שעושה החלטות לא נכונות. שמחליט להם מה? אז רב צריך להיות חכם לדעת מה להחליט ומה לא להחליט. להחליט כאלה דברים לא צריך להחליט אותם. אדם צריך להיות בחגים, ושמחת בחגיך, לעשות כמו שצריך לעשות. לא רוצים להיכנס לזה, זה דברים שרק נוגעים בהם בפה, ולא רוצים להיכנס לזה לעומק. הוא רוצה לומר עוד דבר? כן? כשהוא לא ידע מה לעשות, איזה החלטות גורליות, הוא היה רואה אדם ברחוב, אדם חמור לו, הוא היה שואל אותו, מה היית עושה במקומי? היה אומר א', החזוני היה עושה ב' והיה מצליח. הוא רוצה לשאול פה הרב, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים איך להתנהג. לא, אבל בזמן החזוני שהיה אנשים עמי ארצות, היום כולם תלמידי חכמים. כל מי שילך ברחוב ישאל אותו, כולם למדו את כל התורה כולם. אז מה שתשאל, היום אי אפשר לעשות את זה. היום כולם חכמים, גאונים. אנחנו זוכרים את אשדוד, תראו כמה בני תורה יש פה, אנחנו זוכרים את אשדוד, שלא היה בכל אשדוד 10 אברכים. תראו כולם צדיקים, תלכו לבתי כנסת בשבת, שמענו שבישיבה התפללו אולי 2,000 אנשים בראש השנה. ופה, ובכאן, ושם, ואמך כולם צדיקים, כל עם ישראל כולם צדיקים, כולם צדיקים. אז היום זה אי אפשר לעשות את זה. אולי אפשר לעשות מה שהגאון מווילנה היה עושה. מתי שהגאון מווילנה היה רוצה לקחת החלטה ולא היה יודע מה, היה פותח גמרא, לומד כמה שעות, גומר ללמוד, אחרי שהוא היה לומד, אומר, עכשיו יש לי דעת תורה, ועכשיו אני יכול לקחת החלטה נכונה. ללכת לשאול ברחוב מה אתה אומר, אפילו האדם שבים חילל שבת, אולי באותו רגע ירר בתשובה וכבר הוא צדיק. תשאל אותו מה? איך? כתוב מלך מתרצה, מלך מתרצה מההמשך בדמעות. אתה רוצה לרצות את השם בדמעות. הקדוש ברוך הוא מתרצה בדמעות. מתי שבוכים זה מרצה את הקדוש ברוך הוא. כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. שער דמעה תמיד פתוח. נו צדיקים. עכשיו אמר שאדם רוצה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, כתוב בואו שעריו ותדע חצורותיו יתגילה. זה לא נגמר רק באיזה סעודת הודיה, אלא לבוא ממש בשעריו ויחתמו תורה. ועוד דבר, אדם שפגע בך ומחלת לו וסלחת לו, צריך לדעת, אחרי שמחלת וסלחת, אתה צריך להתפלל עליו ביום ראש השנה וכיפור, שיהיה לו טוב בהצלחה. כי אחרי שמחלת לו ואתה מתפלל עליו שהשם יושיע אותו, אז אתה נותן חותמת במה שסלחת לו, שזה באמת סלחת לו. כמו אנחנו לא אומרים אותו דבר, אנחנו אומרים, אדם שאכל ושתה, בדרך ברכת המזון, מותר אחרי ברכת המזון לשתות? גורם ברכה שאינה צריכה. לא שומעים? זה נקרא גורם ברכה שאינה צריכה. לא שותים אחרי ברכת המזון, למה? בירכת ברכת המזון, בברכת המזון יש אכילה שתייה. אתה אומר כביכול מה שבירכתי זה לא מספיק, לא שותים אחרי ברכת המזון. אותו דבר, אדם שהלך למקווה, יצא מהמקווה והולך להתקלח, זה טוב או לא? למה? כי בכל מה שהתקלחתי זה לא טוב, אני צריך לנקות את עצמי. לא מתקלחים אחרי שעושים מקווה. זמן, יגיד אני זמן, לא אדם יגיד אני לא... ירגיע אולי זה משהו אחר. חכה חצי שעה, רבע שעה. האדם לא מיד ילך ויתקלח. למה? כי בכל מה שהתקלחתי אני רוצה לנקות את עצמי מזה. לא. נו צדיקים. אדם שנתן לפני שנה, שנתיים, 3, חזר בתשובה. מה העניין עכשיו עוד פעם? הוא חטאתי, יעביתי את חטאתי. אז הוא לא ידע.
לפני שנה חטאת, שלום לא אתה, אבל לפני שנה חטאת, היה לך שכל לעשות כזאת תשובה. היום אתה יותר חכם, ומתי שאתה עושה תשובה אתה מבין עד כמה חטאת, אז חסר עוד לתשובה. כל החיים. כבודו, הבנת צדיק? נגיד לך דבר, כשהיית בן 20 צדיק, כן? שברת חלון, הרגשת טוב, אני צעיר, כעסתי, שברתי חלון. היום אם תשבור חלון תרגיש בוז בעצמך, אתה חכם יותר, נבון יותר, מבין יותר, אותו דבר. כששברת את החלון אז והצדקת את עצמך, היום כבר אתה חכם, אתה מצטער, אם היית שובר חלון צער יותר גדול. אז התשובה של היום היא יותר חזקה מהתשובה של פעם. אז כל החיים באברהם זקן בא בימים. מה זה בא בימים? כל יום הוא היה עושה תשובה על מה שהוא עשה בצעירות שלו, כי היום עם הימים אני יותר חכם, אז אני מבין עד כמה חטאתי אז. אני רוצה לומר עוד דבר. אדם שעשה כפרות הרב לעצמו, לקח את התרנגולת וסיבב את זה מעל הראש שלו ונתן את זה לשופט לשחוט. ולפני שהוא נתן את השופט לשחוט, הרב ביטל לפני כמה שנים שהתרנגולת מתה. השאלה הרב, האם צריך עוד פעם לעשות את הכפרות ולהביא עוד תרנגולת, או שכבר הוא יצא בכפרות ובאמת העוונות כאילו תרנגולת הלכה מחמת העוונות? אולי טוב שיעשה עוד פעם כפרות. אפשר להגיד שזה מספיק ככה, אבל הרגשה וכו' יעשה עוד פעם כפרות. אולי הוא עשה כפרות ונהנה את התרנגול כל כך איפה? איפה התמימות? ייתן והשם כבר ישלם. כן. ייתן כסף והשם כבר ישלם לך חזרה. עצם השאלה זה חוסר תמימות. תמימות צדיק, צריך להיות תמימות עם השם. אז אדם ילך ויגיד, אני אהיה תמים, אני אעשה כל מה שרוצה, והשם בסוף יעשה. אם אתה באמת צדיק, כמו לחפץ חיים מה שמסופר, שהייתה לו אישה ראשונה, היא נפטרה, היא אף פעם לא הלכה לרופא. אחרי כן התחתן עם אישה שנייה, היא הייתה חולה, היא אמרה, גם אני לא אלך לרופא. אמר לחפץ חיים, את כן תלכי. האישה הראשונה אף פעם לא הלכה לרופא אף פעם. את כן הלכת, עכשיו את רוצה להיות צדקת, אז גם צריכה ללכת. אפילו אני שקיבל סנדרות וקיבל 100 שקלים, הוא צריך לתת 10 אגורות מעשר. 10 שקלים מעשר. כל אדם שהרוויח כל סכום חייב לתת מעשר עליו. אז מה זה נקרא? מי שאין לו 200 זוז. מה זה 200 זוז? 8,000 שקלים. 3,800, 7,800, 8,000 שקלים, זה נקרא אדם עני. אם אין לך 8,000 שקלים, מותר לך לקבל צדקה. אדם שאין לו 8,000 שקלים, מותר לו לקבל צדקה. זה סכום, מי שאין לו את זה, מותר לו לקבל צדקה. יש לך מה שקרה, אני נותן את הצדקה בספר, הוא לא יודע מי נתן, כמו למשל ראש ישיבה. הוא נתן את זה לו, הוא נתן את זה למישהו שהוא לא יודע מי נתן את זה. יש לכם את זה 8,000 שקלים בחודש? שאשריכם. תרבו כמותכם באברכים. באמת טובה לכם. מרווח רבי צחי. רבי צחי עוד דבר, אמרנו כמה פעמים. אדם קנה בניין $1 מיליארד. שילם $1 מיליארד בניין. עכשיו אין לו כסף, המחירים נפלו. הבניין שווה 500 מיליון. אם הוא ימכור יהיה לו 500 מיליון. אין לו. ואין לו כסף. הוא יכול לקבץ נדבות ולחיות מצדקה. יש לו $500 מיליון בבניין. לא, אני לא מוכר. למה? עד שזה יהיה $1 מיליארד אני לא אפסיד. מותר לו ללכת לקבץ נדבות ולחיות מצדקה. יש לו 500 מיליון בבניין. לא. עד שיהיה לו $1 מיליארד, שזה יעלה ל$1 מיליארד, אז הוא יכול ללכת לחייב אותו למכור. כל עוד זה לא במחיר שזה הוא קנה, הוא נקרא עני ומותר לקבץ נדבות. זה לא נקרא הרב מה שכתוב במשנה בפאה, כל מי שפושט יד ויש לו, אין לו. סופו שבסוף ימיו אין לו רבי חיים, אין לו. למרות שיש כאילו בבניין. אין לו, זה שווה $1 מיליארד, למה הוא יפסיד? יחכה שזה יעלה, אין לו. זה נקרא שאין לו, אין לו.
צדקה שנייה בסדר. לא, אז אל תבקש צדקה, יש לך כסף תאכל. אתה יכול פה להגיד אני לא מוכר. אין בעיה, אז אתה לא צריך לבקש צדקה, אבל אתה אומר אני מחכה עד שאי אפשר. למשל רביטני, קנית כוס 100 שקל, הוא נפל ל-50 שקל. אומרים לך תביא לנו הכסף, אתה אומר לא, עד שזה יעלה ל-100 אי אפשר לכפות אותך למכור ב-50. הרווחת, אין בעיה, הכסף שלך אל תבקש צדקה. כן? אדם שהרבה שנים מתפלל על זיווג ורואה שמתעתק לו על זיווג ואין בימים האלה יש אולי איזה סכינה מסוימת. ודאי אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא בזמן קירוב בהיותו קרוב, הקדוש ברוך הוא קרוב לכולם, קרוב השם נשבר ללב, מתפלל והשם יענהו. כן? אם אברך עכשיו קיבל כסף מאדם, הוא חושש מאוד שהכסף הזה זה כסף של הימורים ושל דברים. הוא חושש מאוד. מה עושים עם זה? למה הוא חושש? חשש רציני מאוד, שזה לא ממקומות טובים. למה הוא חושש? כי סביר להניח שאותו אדם הרוויח את זה בהימורים. שמה? סביר להניח שאותו אדם הרוויח את זה בהימורים. ואיך הוא מכיר את האדם? שמע, הוא יודע שיש לו עסק כזה, הוא יודע ככה. אבל איך הוא מכיר אותו? הוא לא מכיר, בית כנסת. אז כבר חבר שלו, החבר שלו זה כבר חברים. צריך לדעת, שאלה שהרמב"ם אומר, נותנים לך תרומה של כסף, ואתה יודע שכסף בא מגויים, ממקום לא טוב, מותר לקחת או לא. הרמב"ם אומר, כל עוד שזה לא עמוד שדרה של המקום, מותר לקחת. עמוד שדרה של המקום להחזיק את הישיבה זה 100,000 שקל בחודש. הכסף שבא ממקום לא טוב זה 60,000 שקל בחודש, אסור לקחת. אם זה 40,000 בחודש, זה לא עמוד שדרה, מותר לקחת. ברגע שכסף לא טבוע עמוד שדרה, אסור. כל עוד שזה לא עמוד שדרה, מותר. לקחת מהגויים, לקחת מפה, אפשר הכל, אם זה לא עמוד שדרה. הרב פעם סיפר על חסיד שהלך לליטר משלם ורצה לתת לו כסף, והיה בדרך לרבי ישראל מרוז'ין, והיה צריך לתת את הכסף לרבי ישראל מרוז'ין, ובסוף שלנו נתן לרבי יונס משלם, הוא ספק מה עשו עם הכסף, ובסוף הוא החליט לקחת את זה, באה לו אשתו, אמרה לו למה על עוף אתה שואל ספק לאכול לא לאכול, ועל ספק כסף אתה לא שואל, ואז הוא אמר מיד והחזיר את כל ה... כן. ניר צדיק, ניר אהוב, חביב, ניר היום מהצדיקים של הישיבה. גבאי, אהוב, חביב, ניר והחתן החשוב. חתן, כן? כנדור חתן, כל הזמן יקראו לך בשוב הישראל רק חתן. חתן הוא חתן רק שנה. אתה חתן כל ימי חייך. כן צדיק? שאלות על היום שתי אנשים, הם רוצים להכין קבוצת ספר תורה, שתי שותפים, אבל אחד מהם הוא לא יהודי בכלל. מותר לו להיות שותף בספר תורה הזה? מה פירוש? ספר תורה יהודי כותב, לא גוי. לא, אבל שתי שותפים בעלי ההישג, השותף שלו הוא גוי. הוא רוצה להכניס לשתיים ביחד 50,000 כל אחד. יש ספר תורה שיהודי יעשה את זה. לקח לו 50 ויכניס את זה. רגע, אלברט כן? לא יכול? אז הוא פטור. הוא פטור ואין לו אף בעיה. אז רק נשאר שאלה, האם אדם חולה ואוכל ביום כיפור, האם הוא צריך לעשות קידוש? והאם הוא צריך לברך יעלה ויבוא ורצה לך רצנו? כן. צריך לעשות קידוש. אם הרופא התיר, הוא חולה, עושה קידוש וכל מה שצריך לומר. לא, הוא חולה, זה קידוש, עושה קידוש, הכל. מה יום בקידוש? מה יום בקידוש? מקדש ישראל ביום הכיפורים? קידוש, הוא צריך לעשות קידוש. כן, אבל אין נוסח. יש נוסח. אם הוא לא אוכל שיעור כבוד הרב? הוא חולה, לא, הוא חולה. אדם שהרופא התיר לו לאכול, אז מותר לו לאכול. אין בתורה מותר יש קצת, או כך, אם הוא חולה, שיש בו סכנה, מותר לאכול. מותר שיחלל שבת אחד, מאשר יחלל שבתות הרבה. יש שאלה,
האם מותר לאדם שיהיה לו כוח ביום כיפור לצום, רוצה להיות שאנן ורענן, לעשות אינפוזיה, הוא לא אוכל, באינפוזיה יש אוכל, יש הכל, וככה הוא יצום, עם אינפוזיה ביד יש לו כוח לצום. האם זה מותר או אסור? אדם אומר, אני אעשה אינפוזיה, שיש בזה שתייה, יש בזה אכילה, יש בזה הכל. לא, הרופאים לא אמרו. הוא ככה יעמוד ביום כיפור חזק, להתפלל את התפילה טוב, עם אינפוזיה ביד הוא ערני. מותר או לא בדיוק. רוצה, אבל אין עינוי הנפש. אז מה אסור? הרב אמר שמותר מעיקר הדין, רק הרב אמר שלא להתחכם עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא להתחכם עם השם. כי הבן אדם אין לו הנאה של בליעה, אין לו הנאה של כלום, אבל בתחכום. אז אם כך, אז מה אתם אומרים? שבגלל שאין עינוי הנפש על זה מותר. היום עשו כדורים שבולים והצום קל, מותר לבלוע אותם? אפילו שאנחנו חושבים שזה סתם הכדורים, זה רק רווח למוכר, זה דברים בטלים. אז מותר או לא? על אותו משקל של האינפוזיה. ודאי שזה מותר. גם לגבי אז למה האינפוזיה אסור? כי את הכדורים מה נמצא הכי צדיק? גם את האינפוזיה מוכרים מאוד. את הכדורים גם האינפוזיה מה צדיק? כדורים מותר, זה רק פסיכולוגיה. כדורים זה, אנחנו לא מאמינים בכל זה, דברים בטלים. זה בשביל שיהיה ליהודים יותר פרנסה. זה גם לגבי הנעליים שפעם הרב אמר לפני שנתיים, הרב אמר... יש איזה נעליים שהרב אלישיב אמר לו ללבוש אותם, כי הם נוחים מאוד מאוד. אבל יש פוסקים הרב שמכירים את זה, זה לא נקרא... משום שזה נוח מאוד, אז כל העין זה ינתם את נפשותיכם. מה לגבי התפילות? האדם שלא קם ביום כיפור מותר להתפלל? כן, יתפלל, ודאי. כי אם שם... יתפלל, ישמע, יהיה בבית כנסת, ישמע, יתפלל. כן, כבודו השואל כבר הפסיק לשאול. ביום כיפור מה עדיף? שומעים. תלמיד חכם שעומד בישיבה, מה עדיף ביום כיפור? שילמד את הגמרא, את הלימוד שלו? יום כיפור מתפללים. לא, בערב, אחרי תפילת ערבית יש בזמן. סגולה גדולה להתפלל, ללמוד גמרא עיונה. יש בזה זכות גדולה, סגולה גדולה. עדיף ללמוד גמרא עיונה וגם לקרוא תהילים מה שאפשר. כן. רופא שהוא רופא נאמן, רופא שהוא רופא נאמן. האם המשפחה של הרב היו נוהגים להריח ריחות? כן, כן. למה בעיה להריח ריח? איזה בעיה? איזה בעיה יש להריח בכיפור? אדרבה, כתוב להשלים מהברכות. ודאי, שמברכים להשלים ברכות, ודאי. ודאי שמותר. כן? כתב שמי שעושה כיפור ביום הכיפורים זה ברכה לבטלה ואין לקדם ביום הכיפורים. יש אומרים כך ויש אומרים אחרת. כן? עכשיו הרב אמר, זה מדויק, מעבירים את הגזירה, רק מעבירים. מי רוצה לומר עוד דבר? הרב, לגבי חולי הרב, שלא עליכם הרב, שאדם חלה מלפני יום הכיפורים ומטופל הרב באנטיביוטיקות מאוד מאוד חזקות. כן. השאלה הרב ביום הכיפורים, הוא לא יכול לבלוע הרב כדור גדול מאוד, הוא לא יכול לבלוע אותו, מצד שני הרב הוא חייב לקחת את הכדור, זה לא סכנת נפש. יש רבנים שאומרים לעטוף אותו בנייר ולבלוע. בלי מים הרב? בלי מים. בלי הוא לא יכול הרב. אז יעשה שאלת רב. ולגבי הרב מיגרנה, הרב שאלו אותנו הרב הרעיון לגבי האדם שיש לו מיגרנות חזקות והוא ממש שוכב במיטה הרב צועק מכאבים לחמת המיגרנה. השאלה במקרה כזה הרב, שאלו הרב היום הרבה רבנים ואף אחד לא לתת תשובה על הדבר הזה. השאלה הרב, אדם שהוא מסכן באמת שוכב במיטה וצועק מכאבי ראש ומיגרנה, מותר לו לקחת כדור? הוא קבוע הרב לוקח את הכדור הזה ועל זה הכדור הוא מתחיל לתפקד. סכנת נפשות? לא, אבל הוא סובל מאוד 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 הרב. אישור של רופא. אישור של רופא צדיק זה סכנת נפשות. יום כיפור זה לא כמו כל הצומות, כתוב שהם כואבים לו עיניו וכולי, מותר לאכול. יום כיפור זה דבר אחר. כן.
הוא אומר הרבה סליחות, הרבה תחנונים, עושה הרבה הכנות של תשובה. איך הוא יכול לדעת שהתשובה שלו התקבלה בשמיים, אם בכלל? חזקה שבן אדם שהתפלל ועשה הכל כמו שצריך לעשות, שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון. ואם הקשיים יותר חמורים מאשר... עם מה? הקשיים יותר חמורים מאשר סליחות. אדם שמכניע את ליבו ושובר את ליבו, הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. תודה רבה, אדם שחטא כנגד חברו, וחטא ממנו חטא מאוד מאוד גדול, והחבר שלו ממש מקפיד עליו. כמו שמדע, אם אני אבוא לבקש ממנו מחירה, ייתכן שימחול, ייתכן שלא ימחול. הרב הוא לוקח, כותב על גבי מכתב, הוא כותב ממש מכתב של ריצוי ופיוס לאותו בן אדם. הוא רוצה הרב לשלוח לו את המכתב של הפיוס, הוא בסופק אם יקבל או לא יקבל, הוא שולח לו את זה 3 פעמים, כדין כמו שאדם בא לחברו ושולח. צריך ללכת לבקש מחילה. אם שלח הרב 3 פעמים והוא לא הלך, האם זה דפס הרב או לא? כי לגבי ברכות התורה, הרב, הכתיבה זה מחייב, זה כמו שבן אדם אמר. ילך לשכנע את האדם. האדם שהוא פגע, הוא לא דבר דבר, כל דבר שאומרים לו, הוא נפגע מכולם, מכל מיני. גם צריך ללכת לבקש סליחה, וזה בעיה שלו. צריך לבקש סליחה במה. כן צדיק. אדם שדבר סכום מסוים, והוא מסתבך והוא לא יכול להחזיר את זה. יש עבירה בתורה לא תיגוש. מה זה לא תיגוש? שאם יש אדם שלבא ממך כסף ואין לו כסף להחזיר, אסור לך אפילו לעבור לידו. זה לא תיגוש, כי כל פעם שאתה עובר לידו, אתה מבייש אותו. אסור אפילו לעבור לידו. אפילו אם הוא... תתפלל השם שיהיה לו כסף להחזיר לך. סוג של העבודה הזו שגובים שם. אז תתפלל עוד חזק, קבל השם, חזק במצוותיך וקבל השם. אם אדם גם לחרוץ קונסטרט, וכרגע אין לו את העוד לחזור, האם זה מועיל שהוא מקבל על כמו שהיה לו את הסכום, ילך ויאמר לו, אני חייב לך, גנבתי לך, אני מבקש ממך מחילה, יבוא יום, יהיה לי ואני אחזיר לך, תסלח לי בן אדם. לא, הוא לא קשור, זאת אומרת, זה היה בעבר. ילך יגיד לו, ילך יגיד לו. האם זה מועיל? זאת אומרת, למה בכל נראות שפחות? כן, יש בזה משהו. הרב עושה בשבילנו מסירות נפש לבחורי ישיבה לתלמידים, ואם בן אדם מרגיש שהוא לא מספיק לומד במסירות נפש כמו שהרב עושה בשבילו מסירות נפש, האם צריך לבקש ממנו מחילה, הוא יקבל על עצמו להיות יותר טוב. כן? הרב, בעניין הפטרה של מנחה, עניין? הפטרת יונה, מה המעלה של זה, אם יש בזה כוח עצום? זה כוח גדול לתשובה, כוח גדול לתשובה. זאת השם ביום כיפור אנחנו נרחיב עוד בכל הדברים, בדברים של כל נדרי, הכוח הגדול כתוב מי שמקפיד ויהי רצון לפניך, שהחיינו וקיימנו, של ערב כיפור, של כל נדרי, מובטח לו שלא ימות באותה שנה. וכל אדם שמחזיק ספר תורה של כל נדרי, יש בזה סגולות עצומות ביותר. כתוב שזה תיקון של מידת היסוד ותיקון של כל מה שפגע בתורה הקדושה ושל מחילה על נדרים. סגולה גדולה להחזיק את הספר תורה של כל נדרי. ומתי שרואים, כן, יכול להוריד את זה. ומתי שמוצאים את הספר תורה של כל נדרי, סגולה גדולה לנשק את הספר תורה כמה פעמים? 7 פעמים. כנגד 7 שמות של הקדוש ברוך הוא. כל נדרי צדיק. ודאי שלפעמים גם אם, אבל סגולה שבאותה שנה לא ימות. ויהי רצון לשחיינו וקיימנו של כל נדרי, מי שמקבל חזקה שבאותה שנה לא ימות. בכל כוח יהי רצון לשחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, בכל כוחו חזקה שלא ימות באותה שנה. וגם בשמה ישראל ברוך שם כראות מלכותו שמות בקול בליל כיפור, סגולה שמי שאומר את זה בכל כוחו ובכוונה, שכל תפילתו תשמע. עוד סגולה גדולה, אדון עולם אשר מלך, לומר את זה ביום כיפור, מי שאומר אדון עולם אשר מלך בכל כוחו, סגולה שכל אויביו יפלו לפניו.
ביום כיפור, אדון עולם אשר מלך, כל מי שאומר את זה בכוונה ובכל כוח, סגולה שכל אויביו יקפלו לפניו. מי תיקן אדון עולם? מי תיקן צדיקים אדון עולם? רבי סעדיה גאון. רבי סעדיה גאון. איך הרגו את רבי סעדיה גאון? הוא היה בן 100 ותלו אותו. הרגו אותו, מת קידוש השם. והבן שלו, רבי שירי הגאון, אמר שמי שאומר אדון עולם בכל כוחו, ביום כיפור, כל האויבים שלו נופלים לפניו. היה, כתוב בספרים הקדושים, שכל כתר, לאו דווקא בימים נוראים, והיה, מקום כבודו להריצו, יכוון או בנים, או פרנסה, או כבוד. אחד משלושה דברים האלה יכוון בכל כוחו. יש אנשים שכבוד זה ייקח חיי. אחד מהשלושה דברים האלה. וזה גם מבחן. כמו ששלמה המלך, השם שאל אותו בחלום, מה אתה מוצא? הוא אמר לו, לב חכם להנהיג את העם. השם אמר לו, אם היית מבקש כסף, לא היית מקבל כלום. אז גם פה, אם מבקש כבוד או כסף, אולי לא יקבל כלום. מבקש בנים תלמידי חכמים. כן צדיק. מי צדיקים? לא שמענו. כבוד? מוציא את האדם מהעולם. מה פירוש? אדם שהשם נותן לו כבוד, למה יצא מהעולם? השם נתן. כתוב חן וכבוד ניתן. הקדוש ברוך הוא נותן חן וכבוד. אז מה, מוציא מהעולם? השם נתן לך כבוד, אז יוציא אותך מהעולם? זה שתי דברים שרק השם נותן. חן וכבוד ייתן. אדם שרוצה למצוא חן לא יעזור לו כמה שיעשה. אדם שרוצה כבוד לא יעזור לו כלום. חן וכבוד ייתן, השם נותן את זה. זה לא בא מבשר ודם. כמה שתעשה שיכבדו אותך, שיהיה לך חן, לא תצליח. חן וכבוד ייתן השם. בכל זאת צריך לכוון, להעייה על הכבוד. לבקש, השם ייתן לך כבוד, אם זה מה שקוראים לצורך. ודרב, ביום כיפור, מה נעשות קודם? הבדלה או שברכת הלבנה? נדבר על זה באריכות. יש סגולה גדולה באותה ברכת הלבנה. גם על אותו ברכת הלבנה כתוב, מי שמקפיד בברכת הלבנה במוצאי כיפור, זוכה שתהיה לו שנה מבורכת וכך ודברים גדולים. בעזרת השם, הדברי תורה היו נשמת אסתר בת שרה, הייתה צדקת גדולה, קדושה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם תהיה בשמיים, תהיה מלידתיות וקצת יושר עלינו. עם ישראל. יש ברוך הוא יתעסק שפע, שמחה. יש ברוך הוא ירומם את רבי אברהם הצדיק. אברהם שארי ובשרי. הוא יחזק אותו, ירומם אותו, יושיע אותו. ייתן לו כברו וכל עצתו ימלא. ייתן לכם שפע, ברכה, מזל והצלחה וכל הטוב בעזרת השם. כולם צדיקים, כולם אוהבים, אנחנו אוהבים כולם אהבה גדולה. בעזרת השם נכנסים ליום הכיפורים, צריך להיכנס בהכנעת הלב, באימה, בחרדה, באהבה גדולה. אמרנו, לקרוא לרבי חיים פלאג'י אומר, מי שנכנס ליום כיפור בלב, לא טוב על החברו, מאבד את כל שלו, לא יישאר בידו כלום. להיכנס ליום הכיפורים בהכנעת הלב, באימה, בחרדה, בכפיפות קומה, להתחנן לקדוש ברוך הוא, שיושיע אותנו, שירחם עלינו. אנחנו גם מבקשים וכולם צדיקים, אנחנו לא מרגישים טוב. תפללו עלינו בעזרת השם שיהיה לנו כוח. תפללו עלינו בבקשה ביום כיפור, בימים האלה שהקדוש ברוך הוא יחזק אותנו. בעזרת השם סייעתא דשמיא גדולה. בעזרת השם כולנו נזכה לשפע, לקדושה, לשנה טובה. סייעתא דשמיא גדולה. סייעתא דשמיא גדולה. השם מחר כולנו נהיה באשקלון בקידוש השם גדול. כמה אלפים באים לשם? קידוש השם בעזרת השם.
אחר כך סליחות, התרת נדרים, יום הכיפורים. כמה אנשים יש ביום כיפור? בנתן? בעזרת השם, ברובם מדרת מלך. יום הכיפורים של שוב ישראל זה דבר גדול מאוד, זה אור גדול מאוד. גם אנחנו רואים לכולם, אולי זה מחר השיעור האחרון, אבל היום זה התלמידים, אנשים אהובים עלינו, רבי אברהם שאהוב עליי כבר 16 שנים, אהבה גדולה מאוד. אנחנו רואים לכולם שאם ניקח השנה, כל מה ששוב ישראל עשתה וכל מה שהחסד, המצוות, התורה, המעשים הטובים, אנחנו לא יודעים, יש מקום אחד בעולם שעשה הטוב והחסד והתורה, מה שהישיבה הקדושה עשתה. חסד ותורה ומצוות ומעשים טובים, ובימים שהיו עלינו לא קלים, ימים שהיו לנו קשים מאוד, ימים שהיו לנו ימים מרים וקשים וכואבים מאוד, והשכר הוא כפול ומכופל, השכר הוא כפול ומכופל. וכל האנשים שמסרו נפש בימים האלה, כל האנשים שמסרו נפש בזמן שהיה זמן קשה, שלא ראו כלום, ראו רק הקדוש ברוך הוא, אהבה לתורה, אהבה לישיבה, אהבה לדרך של הישיבה. אותם אנשים הקדוש ברוך הוא יכתוב אותם, יחתום אותם ביום הכיפורים לחיים טובים, לשפע, לשמחה, להצלחה. לכן גם הרבה דברים שאנשים לא מבינים, אנחנו לא מתערבים בהרבה עניינים, אנחנו לא מתערבים בהרבה עניינים בישיבה, אנחנו נותנים להרבה עניינים שיזרמו וילכו לבד, אבל אנחנו ממוקדים בדברים מסוימים שאנחנו חושבים שבהם אנחנו צריכים להיות ממוקדים בכל הכוח. כמו אדם שרוצה לשבור קיר, הוא לוקח פטיש, אם הוא ייתן 2 מכות פה ושתיים פה ושתיים פה, הקיר לא ייפול. אבל אם הוא ייתן את כל המכות ממוקדות במקום אחד, הוא יעשה חור ובחור הזה יפיל את הכל. כל דעתנו ממוקדת בדבר אחד, שזה דבר חשוב ביותר. ומתי שהדבר ייגמר, יהיה ישועה גדולה. יהיה ישועה גדולה, אנחנו מאמינים אמונה גדולה, מאמינים אמונה חזקה ביותר, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו דבר שהוא חשוב ביותר, ניסיון שהוא גדול ביותר, מהניסיונות הקשים שהיו בעם ישראל במאות שנים האחרונות, דבר חמור ואכזר וקשה ביותר, ואנחנו רואים בעזרת השם שכבר הכנענו את הדבר הזה. עוד יום, עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד בתוך ילך האיתנים, נגמר. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שפע גדול, דברים גדולים, דברים מעל הטבע, דברים מעל הטבע, ולכן עכשיו כולם יהיו חכמים, כי בתחילת החורף אנחנו נעשה סדר גדול גדול בישיבה, סדר גדול בכל המובנים. 3 שנים אנחנו היינו עסוקים בצער, ביגון, בהנחה, בכאב, בדברים הקשים שעברנו. אמרנו דברים קשים שאף אדם לא יכול להבין את הכאב שעברנו. השתדלנו להתנהג רגיל, לתת שיעורים רגיל, להתנהג הכל כרגיל. אבל עכשיו זה 50% מהניסיון נגמר. 50% מהניסיון נראה שלא נגמר, אבל אנחנו יודעים שנגמר. מתי שאדם, אנחנו אומרים בפורים, מתי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. שאלנו שאלה קשה, למה מרבים בשמחה מי שנכנס אדר? הרי מתי הגאולה הייתה? רק בי"ד באדר. בתחילת אדר היה בעיות קשים מאוד, על מה מרבים בשמחה? הרי רק בי"ד אדר היה גאולה, אז למה אנחנו מרבים בשמחה מי שנכנס אדר? אלא מה? כלפי חוץ היה בעיות גדולות מראש חודש אדר עד י"ד באדר, אבל היהודים בלב אף דלא חז מזלך, אז הם הרגישו בלב שנגמר הניסיון. ולכן מרבים בשמחה כי הם הרגישו בלב שנגמר הניסיון. לכן אדם צריך לדעת, אדם מרגיש, אדם רואה, הקדוש ברוך הוא, בניו יורק זה מקום שיש בו הרבה טומאה, הרבה סדרה אחרא. ובלב של העולם הישיבה קלטה את הבניין הכי מפואר, הכי גדול, את הבניין שהנשיא של אמריקה חנך אותו לפני 100 שנים. אדם שקראו לו ג'י.פי מורגן, האיש העשיר בעולם, בנה לעצמו תיאטרון ששם הוא יבוא ליהנות. וממש בנו מקום המפואר ביותר לפני 100 שנים, בדיוק בשביל שובה ישראל. עשו שם עזרת נשים. הוא בנה עזרת נשים, יש לו זכות. הוא בנה בית מדרש, הוא בנה הכל, אפילו משרד בשבילנו הוא בנה. הכל מאלף עד תו הוא בנה. בספרייה 30-40 אלף ספרים אפשר לשים שם, והכל הכי טוב שיש. עצים הכי טובים, רצפה הכי טובה, הכל הכי טוב שיש, במקום הכי טוב שיש, בטבורה של עולם.
אצלהם, לא אצלם, תבוא שמועם שלנו, זה ירושלים מן הקודש. וזה היה בית מדרש, רבי יובל בתם מניו יורק. איזה לימוד בבית מדרש? מישהו יכול להאמין שבבית מדרש במנהטן יש ככה לימוד תורה? לימוד תורה, מסירות נפש, זה המלחמה עם השטן. זה המלחמה עם השטן קשה ביותר, מלחמה עם השטן קשה ביותר. והקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים ישועות, היום מתי שאנחנו רואים את כל הדברים, אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, איך מסדר את הכל. לכן, מתי שיש לאדם צער ובעיה, אוי לו לאדם שמצטער על הצער. תאמין בשם, אתה לא יודע לאן השם לוקח אותך. היום שאנחנו מסתכלים אחורה, למה לא ישנו בלילה, למה כאב לנו, למה הצטערנו, היה ימים שבכינו דמעות וצער גדול, ועל מה הצטערנו? היום שאנחנו מסתכלים איך הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, איך הוא סידר את הכל, מה השם עשה? אנחנו לא מבינים, אבל מתי שהקדוש ברוך הוא מסיים, מתי שרואים את הסיומת, עכשיו רק מלבישים על זה את המסגרת, עכשיו שרואים איך שמים את המסגרת, אז אנחנו רואים על מה הצטערנו, למה הצטערנו? אדם צריך להיות עם אמונה, זה שיעור גדול באמונה. זה שיעור גדול באמונה, שיעור חזק באמונה, שצריכים להתחזק באמונה, צריך להתחזק בכל הדברים, צריך אדם להתחזק. אין בעיה, הקדוש ברוך הוא נותן בעיות. הקדוש ברוך הוא נותן לנו יותר לחשב אותנו, שנבין יותר, שנסתכל. אנחנו אומרים היום מתי שבאים לפנינו בעיות של אנשים, אנחנו יודעים יותר להסתכל על הבעיות, יותר לחשוב ויותר להבין, כי עברנו והרגשנו את האיסורים, מה זה איסורים. לכן אדם צריך להיות שמח במה שהשם נותן לו. בשלוש שנים האלה התקרבנו לשם הרבה יותר ממה שהיינו. אנחנו כל רגע מדברים, מרגישים את הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו בכל מקום, בכל דבר. זה היה שווה כל האיסורים האלה בשביל להגיע לקרבה הזאת לקדוש ברוך הוא. בשביל הקרבה הזאת לקדוש ברוך הוא זה היה שווה. היה שווה, זה היה טוב, אנחנו מודים לשם, ואילו מהנשירה כל רגע. הבריאות שלנו קצת לא טובה, אבל גם זה יעבור. יעבור או לא יעבור. העיקר הקרבה לקדוש ברוך הוא. להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. אהבת לקדוש ברוך הוא שלא תסור ממנו לעולמים. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא. אנחנו כל הזמן חוזרים ואומרים את זה. לפני שהתחיל כל הבעיות, לפני שהתחיל כל הדברים הקשים שהישיבה עברה. הברית מילה של מאיר אליהו, שאמרנו בדעתנו שסנדק, ששם יקרא על שם בבא מאיר, שזה היה בנפש שלנו חזק על שם בבא מאיר, מתי שהתחיל כל הדברים, 3 שנים בדיוק. חלמנו חלום, לא הבנו את החלום הזה. לא הבנו את החלום הזה. חלום קשה ביותר, קמנו ועשינו תענית וצמנו, לא הבנו את כל החלום הזה. ואנחנו זוכרים שמתי שקמנו בבוקר, קמנו בפה עם הפסוק. ואהבתך אל תסור ממנו לעולמים. ככה קמנו בפה עם הפסוק ממלמלים, ואהבתך אל תסור ממנו לעולמים. לא הבנו, עוד היה טוב, זה היה לפני החגים, היה לפני ראש השנה, החלום. לא הבנו, אמרנו כך, היה לנו צער, אבל הכל היה פורח, הכל היה טוב, הדברים היו טובים, לא הבנו. יום אחרי הברית מילה, התחלנו לראות איסורים. וזה כל הזמן מה שאנחנו אומרים. אסור ללחוץ את הקדוש ברוך הוא. אדם לוחץ את הקדוש ברוך הוא בדבר, הקדוש ברוך הוא נותן לו דבר ולוקח לו דבר אחר. אנחנו אסור לנו, אדם צריך להיות, לחצנו את הקדוש ברוך הוא, רוצים עוד זרע של קיימה, רוצים פריה וריביה, רוצים שנזכה עוד ילדים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו עוד תאומים, וקיבלנו איסורים קשים ביותר. ידעו שהיה ימים שהיינו יוצאים לחלון, היינו בתל אביב, והיינו ב4 בבוקר, 3 בבוקר, מרימים ידיים לקדוש ברוך הוא, ובוכים ואומרים, אלי, אלי, למה עזבתני? אף אחד לא יודע כמה צער עברנו עד היום, אנשים לא יודעים איזה צער עברנו. עברנו ניתוח בראש, עברנו בעיות כך, עברנו בעיות כך, עברנו איסורים קשים ביותר. אבל דבר אחד, האמונה הייתה חזקה, אף אדם לא היה עומד באיסורים שעברנו. אף אדם לא היה עומד, אנחנו אומרים את זה, אף אדם לא היה עומד באיסורים שעברנו. אנשים רעים גנבו כספים מהישיבה, אדם רע, אדם שגדל בתוך משפחה, אדם שגדל בתוך בית של הישיבה, גנב וגזל ועשה דברים קשים ביותר, ודברים איומים ונוראים. דברים איומים ונוראים, דברים קשים ביותר, דברים שעוד ייכתבו לדיראון עולם, דברים שעוד, כמו שיש בעם ישראל, סיפורים שהיה כך והיה כך והיה כך והיה כך, ככה יש סיפורים בעם ישראל. זה עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד בחודש תשרה,
אנחנו יודעים ובטוחים, אנחנו נמנעים מלדבר, סייג לחוכמה שתיקה, אבל עוד בחודש תשרי, עוד בחודש העיתנים, הכל יסתיים. הכל יסתיים בשבילנו, אבל יסתיים לדיראון עולם לאותם אנשים. והיינו יושבים ואומרים, אלי, אלי, למה עזבתני? למה כל האיסורים האלה? והיום אנחנו מבינים, היום אנחנו רואים, היום אנחנו מבינים, ועכשיו אנחנו בעיניים שלנו בוחנים הישיבה, בוחנים כל האנשים. אנחנו רוצים בעזרת השם שהישיבה תיכנס לזמן אחר, לעולם אחר, למציאות אחרת. היום אנחנו משהו אחר. היום שוב הישראל זה משהו אחר. אנחנו חושבים שזה המקום הגדול ביותר של תורה, שירת שמיים, של מצוות, של חסד. יש פה זכות אבות שאין באף מקום. מצד אחד פינטו ומצד אחד אבוחצירא. יש פה תורה, יש פה חסד, יש פה יראת שמיים, יש פה אמת, יש בישיבה אמת. יש בישיבה אמת, יש בישיבה אמת גדול ביותר שאין באף מקום. יש בישיבה אמת, אדם שמסוגל לקחת כל מה שיש ולומר תיקחו, תראו הכל. הישיבה שלנו זה ישיבה של אמת, ישיבה של אמת, ישיבה של יראת שמיים אמיתית, ישיבה של מסירות נפש. כל אדם שבצרה בישיבה יודעים למסור נפש בשבילו, יודעים למסור נפש בשביל כל אחד. ולהיות חלק בשוב הישראל זה זכות גדולה ביותר שאין כדוגמתה, זה זכות. מי שחלק מהישיבה יש לו זכות גדול ביותר. חזרה בעזרת השם, עכשיו יש לנו בדעת, בעזרת השם בפראג מקימים בית מדרש. אלון אמירי כבר אמר לנו שהזכירו מקום ותכף פותחים. אנחנו רוצים עוד כמה מקומות שיהיה בתי מדרש. 3 שנים לא פתחנו מקומות, רצינו להגיע עוד להרבה בתי מדרש, אבל זה היה המלחמה של הסטרא החיים הקדושה, המלחמה. הסבא רבי יאשיהו פינטו ביטל עבודה זרה מן העולם, והיה איתנו מלחמות מהיום שנולדנו. היינו חולים בגיל 11, היינו חולים, עברנו כל הסבל שיש בעולם, כל האיסורים. אנחנו אומרים ערב יום כיפור בלב פתוח ולב נשבר לכולם. אנחנו לא יודעים אם היום שנולדנו עד היום הזה היה לנו יום אחד ששמחנו, לא היה לנו יום אחד ששמחנו בו. כל החיים שלנו זה היה סבל ועצב ודאגה וכאב וכל דבר קשה ביותר. אבל אנחנו עם אמונה חזקה, ואתה מחיה את כולם, האמונה של התורה הקדושה, האמונה בקדוש ברוך הוא, זה מה שמחיה. בעזרת השם נגדיל ונרחיב. עכשיו נכנסים לזמן אחר לגמרי, לזמן חזק, לזמן של מסירות נפש, לזמן של דברים. אם אנשים ישמעו כמה איסורים עשו לנו, אנשים לא יכלו לחיות עם זה. אנשים לא יכלו לחיות עם האיסורים שעברנו, איסורים, אבל אמרנו לכולם, בדרך השם, בדרך של לבנות, בדרך שמתנהגים איתך תתנהג. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא, זהו, ישמע עכשיו זה נשמע גדולה. בעזרת השם אנחנו רוצים שיהיה בית מדרש בפראג מיד. בית מדרש איפה צריך. בתל אביב. בלונדון אתם תדאגו לזה. מהר, איך דואגים לזה? יש בחור טוב מציע לנו מלונדון. יש בחור טוב, חסיד של הישיבה שם, יש כמה חסידים, מהר, צריך לעשות שם מקום טוב. איפה עוד מקומות? איפה עוד? צרפת נניח את זה בינתיים. אנחנו בלב תל אביב. איפה בתל אביב? לב תל אביב. יש לתל אביב לב? תשתיל ללב. השתלת לב בתל אביב. השתלת לב בתל אביב. טוב, אתם צריכים כבר לעשות בושה וחרפה. מעניין בושה וחרפה. פוליטיקות אנחנו לא מתערבים. פוליטיקה זה שקר וחנופה, חתמו בנולד פוליטיקה. פוליטיקות זה לא חלק מאיתנו. דניאל צריך בית מדרש איפה ניסים ביטון, איפה כל הצדיקים. ניסים ביטון הצדיק שהוא מהשורש, השורש של הישיבה, מהימים הראשונים של הישיבה. בעזרת השם. הזמן יאמר את שלו. תגעני מהר.
בעזרת השם. צריך בלונדון, מי לוקח על עצמו לרכז את לונדון? רבי יוסף, אתם ורבי ניסים, אתם תדאגו ללונדון. ממש תקחו את זה מטרה, אנחנו, היעד הבא שלנו זה לונדון. יש לישיבה שם הרבה חסידים חשובים, בית מדרש. רבי ניסים, אתם תתחילו לעבוד על זה. רבי יוסף, רבי אלמוג הצדיק, אלמוג מיוחד אלמוג, וניר, חתיים, רבי נתן, פתח תקווה, חולון, נו. אומר רבי נתן, תתמקדו באיזה עיר לעשות שם בית מדרש. צריך להרחיב, להגדיל, ובחוץ לארץ, אמר רבי דניאל, רבי דניאל אתה אחראי צדיק, טוב, רבי דניאל צדיק, מה שאומר עושה. שלא משתמשים בו בכלל. אנחנו לא רוצים בו בכלל. ישיבה הולכת איפה שאין כלום. כמו פה ליד הים, מקומות שאין כלום. במנהטן, איפה שיש רבנים ודת, יש ברוך השם. מחפשים איפה שאין. ביחד, כל הרב. רבי ירון, אתם ממש לוקחים את זה מטרה צדיקה, ממש תיסעו ותחזרו ותטפלו בזה, זה יהיה עניין שלכם, זה יהיה עניין שלכם צדיקים. רבי יוסף, תיקחו את זה על עצמכם בכל הכוח. אלמוג חזק איתם, אלמוג צדיק בכל הכוח. רבי ניסים בכל הכוח צדיק. שלושתכם תתמקדו על זה חזק מאוד. תתחיל צדיקים. אולי אין זמן, תמצאו מקום. בעזרת השם. ברוך הוא ייתן לכולנו שמחה והצלחה וישועה. שהשולחים נסכים להצליח. ינחלו לנו צדיקים, אנחנו לא חשים בתור נעלה, השם יהיה עם כולם שבשורות טובות. ביחד אני אעמד.